בושה, אין מילה אחרת. מצטרף אלינו עכשיו בעניין הזה עורך הדין רפאל אלמוג. שלום לך. אהלן. תגיד, לא הייתה איזו הבטחה מצד חברות הביטוח שהם יפסיקו עם הנוהג המפוקפק הזה של לשלוח חוקרים פרטיים? אולי הייתה הבטחה, אבל אנחנו בפועל רואים שהמציאות הוא שונה לחלוטין. אנחנו רואים שחברות הביטוח חדשות לבקרים שולחות למבוטחים חוקרים פרטיים, ובפועל גם קובעים ממצאים שעומדים בניגוד גמור לקביעות של רופאים מומחים. בוא נדבר רגע על המקרה האחרון שלך. מדובר במישהי סיעודית מוכרת על ידי ביטוח לאומי. בוקר אחד אומרים לה, מפסיקים לשלם לך. למה? אישה בת 50 שעברה אירוע מוחי קשה והיא סיעודית. ולגופה השמאלי בעצם משותק. חברת הביטוח בודקת אותה באמצעות רופאים מומחים איתמה, והרופאים קובעים שהיא אכן סיעודית. חברת הביטוח לא מסתפקת בכך, ובסופו של דבר בוחרת, ללא שום נימוק וללא שום הסבר, לשלוח חוקר פרטי לאותה גברת. בוא נדבר קצת על כל הטריקים האלה של החוקרים הפרטיים. מה בדיוק הם עושים? החל מזימון המבוטחים לקופת החולים, או אמצעים כמו משלוח מעטפות ומכתבים, ותוך כך מנסים להוציא את אותם מבוטחים מביתם ולצלם אותם. ואז או שהמבוטח אומר, בסדר, אין מה לעשות, אני אסתדר לבד, או שהוא נאלץ לקחת עורך דין ולתבוע בבית משפט, וכל הבלגן הזה, לא נעים שזה קורה דווקא לאנשים שאין להם את היכולת הרבה פעמים לעשות את זה. ללא ספק, מבוטחים רבים נרתעים מכך ומניחים לתביעה בצד, מבוטחים אחרים פשוט מתייאשים ו... כן. מבוטחים רבים לא מוותרים, פונים לקבלת ייצוג משפטי, מנהלים מאבק משפטי ובסופו של דבר גם זוכים בתגמולים. צריך להבין, כן. חוקר פרטי לא יכול להוות ולשמש תחליף לבדיקה של רופא מומחה. הוא לא יכול לפשפש לא במכנסיו של המבוטח, לא יכול לדעת האם המבוטח שולט או לא שולט על סוג הרב, ובוודאי שלא יכול לדעת האם המבוטח מסוגל לבצע מעברים, למשל משכיבה לישיבה. ובדיוק לשם כך יש לנו רופאים מומחים. אוקיי, הדברים ברורים וחשובים, תודה רבה. שהיית איתנו. תודה לכם. הקניות בסופר משתנות.